בפנים! לעבוד! לא לאגור כוחות! תמיד עבודה! אין מצב שהוא לא חוטף! בטן! ולהמשיך לעבוד! בטן! ולהמשיך לעבוד! בטן! תספר לי מה קשה תוך כדי. הדופק, שמאל. כואב איפשהו בידיים, כתפיים? כל הפקן הגופן יום. הלאה, אגרסיבי, זה שם המשחק. עבודה. ונמשיך לעמוד, ונתן בקות. הלאה, היום. הלאה, עידן, תן. פחי, אתה מרגיש אותו? פחי. אם אתה מרגיש קצת, תגיד לו. אתה צריך להרגיש יותר. הלאה. תמשיך לעבור!